היום רוצה לדבר על נושא מאוד חשוב. מי שגר בירושלים והגיע לגיל 40 פלוס ואין לו פרנסה. יש מה לעשות עכשיו, יש אנשים שעוזרים למי שאין לו פרנסה בגילים כאלה, 40 פלוס או 50 פלוס, ודואגים שיהיה להם. הם נמצאים בירושלים, קוראים להם בתיה בנמרוד. הם מומחים בדבר, בדואגים על כל אחד ואחד להשיג לו מה שהוא צריך, מדריכים את הבן אדם, מטפלים בו, מחנכים אותו כדי למצוא את העבודה המתאימה לו, וזה כדאי להיכנס בקשר איתם, כי זה מאוד חשוב למצוא בני אדם שמוסרים את נפשם לאחרים כדי שימצאו את פרנסתם. זה מה שרציתי להגיד לכם, וזה נושא מאוד חשוב, כי יש הרבה שאין להם לא עבודה ולא פרנסה. עבודה, מי שרוצה לעבוד עובד, אבל שישלמו לו על זה, זה משהו אחר. והם, בתיה ונמרוד, הם אנשים מאוד טובים שיכולים לעזור ורצונם לעזור. בגלל זה אני מוסר לכם את המסר הזה ומשאיר את הקישור שאפשר לפנות עליהם למטה, איפה שמופיע הפרטים של הוידאו, של הסרט הזה, של הסרטון הזה. אפשר למצוא את הקישור ולמצוא קשר איתם, שיהיה בהצלחה רבה, כי המטרה שלהם זה שהבן אדם הגיע להצלחה. אז שיהיה בהצלחה ושכולם ימצאו מה שצריכים להתפרנס, כי זה נושא מאוד חשוב.